שימוש ב-user module. בחלק מהמקרים אתם תרצו בתהליך האוטומציה שלכם ליצור חשבון משתמש. למשל, אתם רוצים להגדיר חשבון משתמש חדש שיהיה ה-Web Admin או חשבון משתמש חדש עבור אפליקציה מסוימת שאתם עומדים להתקין. אז בסוף היום, מה שנקרא, אנחנו רוצים לעשות אוטומציה של כל מה שאפשר, אז גם לעשות אוטומציה של creation of users It's possible with Ansible, ואיך אנחנו עושים את זה, אתם יכולים לראות לפניכם את הדוגמה בסלייד שלפניכם, בעצם משתמשים במוד'ול יוזר, יש לנו שם שאנחנו נותנים ליוזר, הערה, comment ליוזר, ואפילו UID, מספר UID שאני יכול להכניס עבור אותו יוזר, וכמובן שיוך היוזר לקבוצה מסוימת, זה לא יוצר את הקבוצה, זה פשוט משייך את היוזר לקבוצה כלשהי. Web Admins, Root, whatever. בואו נלך וניצור יוזר חדש על פני השרתים על ידי שימוש במודול יוזר. לפני שאני עושה את זה בואו נבדוק אם קיים יוזר דיוויד בשרתים שלי. אז אני משתמש באנסיבל קומנד, uh, באד הוק קומנד, כדי לראות את הקובץ פסווד בכל השרתים, וכמו שאתם יכולים לראות אין פה יוזר בשם דיוויד, לא קיים פה יוזר בשם דיוויד. אוקיי, okay. בואו ניגש לקובץ ימל שלנו ונכניס לתוכו, נכניס לתוכו את היצירה של יוזר דיוויד. אז קודם כל אני מתחיל בהערת שוליים. אתם רואים, סתם הכנסתי פה איזשהם הערות לגבי הנושא של היוזר הזה שאני הולך ליצור. עכשיו בואו ניגש ותכלס נבקש ליצור את היוזר. שוב פעם, dash name create new David user מוד'ול יוזר, נכנסים טיפה פנימה, אנחנו עכשיו ניתן ליוזר שלנו שם, דיוויד, נכניס לו קומנט, ועכשיו ל-UID, אני יכול לבחור איזה UID מספר שאני רוצה, אז אני אבחור את המספר 111 למשל, ולאיזה קבוצה נשייך את דיוויד? בואו נשייך אותו לקבוצה גרופ רות. That's it. מה שאני עושה עכשיו, אני מבקש ליצור חשבון חדש על ידי שימוש ב-user module, זה השם שלו, זה comment לגבי השם, ההערה לגבי השם שלו, UID וגרופ. חבר'ה, זה ממש ממש פשוט ולעניין יצירה של חשבון על פני כל השרתים. עכשיו, למה זה יהיה על כל, פני כל השרתים? כי שימו לב, את כל הטסקים שלי